תכוננו אבינו אהבה רחמן המרחם רחם לעלינו כן תכוננו אבינו אהבה רחמן המרחם רחם נעלינו ותן בליבנו בינה ותן בליבנו בינה להביא לעסקים לשמוע ללמוד וללמד לשמוע ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך ודבק ליבנו במצוותיך והאר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך והאר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך והאיר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך והאיר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך והאיר עינינו בתורתך ודבק ליבנו הלילה זה קורא לי כל אהבה שיש לי אני בא לתת מהנשמה הלילה זה קורא לי כל אהבה שיש לי אני בא לתת במתנה הלילה זה קורא לי כל אהבה שיש לי אני בא לתת מהנשמה הלילה זה קורא לי כל אהבה שיש לי אני בא לתת במתנה ונשמח ביחד, לא יהיה דרך מנצחת, איך שכולה רק אמונה. חיים יפים הלילה, והשמחה לא די לה, כולם שרים באהבה. הלב מתגעגע, אני הייתם יודע, תורה נותנת בחיים. מצווה גדולה לשמוח, שיר בכל הכוח, לומר תודה לאלוקים.
לתת מעט שמה. הלילה זה קורה לי, כל אהבה שיש בי אני בא לתת במתנה. ופיישקונה באפריקה נדו במדבר הלינה ואולי את זדות. ופיישקונה באפריקה נדו במדבר הלינה ואולי את זדות. שלום, ערב טוב לכם, צופי הידברות היקרים, בחוץ קר, בחלק מהמקומות ברחבי הארץ, הגשם והשלג כבר התחיל לרדת, אבל אנחנו, עם החום באולפן, רוצים להעביר אותו גם עליכם לבית, כדי שאתם תהנו איתנו בחוויה הגדולה שהולכת להיות כאן הערב, כמו שראיתם, ההופעה הגדולה הזו שמתרחשת כאן בתוך האולפן שלנו, מה שנקרא... עם השמחה והחום הגדול, אנחנו גם נעביר את זה לכם לבית. בדרך כלל בשעה הזאת, צופים יקרים, עם סגולה, התוכנית עם הרב מזרחי היקר. היום אנחנו במשדר מיוחד, התוכנית הזאת כמובן בשבוע הבא.
אל תדאגו, לא ניקח את זה מכם בשום צורה ובשום דרך. ולמי מכם שהספיק להגיע הבית, לפני שהתחיל לרדת השלג, גם בירושלים, גם בצפון, אני מתאר לעצמי שכבר התחממתם, ואתם ככה מחזיקים את הקוסטי או את הצלחת ברק החמה, כי הערב הזה צפו לנו הרבה הרבה שמחה, הרבה, מה שנקרא, חום, והרבה מוזיקה טובה, ואנחנו כאן גם בשביל מטרה מאוד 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 חשובה. אז רגע לפני שאנחנו נפנה לרבנים החשובים שנמצאים איתנו כאן באולפן, אני רוצה שביחד איתי תצפו בקטע הבא, שהוא קטע שלמעשה מספר את הסיפור למה התכנסנו כאן הערב. בסוף שנת 2020, שנת משבר הקורונה, מנתה אוכלוסיית האזרחים הוותיקים בישראל כ1,128,000 איש. 23% מהם אלמנים. 42% מהם מעריכים כי מצב בריאותם לא טוב. כ450,000 קשישים חיים חיי עוני ומצוקה. לפחות שלא יהיה לי כל כך קל. ואינם מצליחים לחיות בכבוד. אחד מכל שני קשישים בישראל מרגיש בודד. להיות בודד זה קשה מאוד. המגפה השקטה, מגפת הבדידות, הורגת. 26% יותר סיכוי למוות מוקדם, ו-32% סיכון מוגבר לקבל שבץ. בדידות מעלה את הסיכויים למחלות לב, דיכאון, דמנציה ואף התאבדות. מדובר בסבים ובסבתות של כולנו. עמותת לתת זה לקבל מתגייסת למענם. חייבים לעזור להם לחיות, הם חלק מכל אחד מאיתנו. הטלפון שלכם, זו התקווה שלהם. חייגו עכשיו למוקד הארצי. אז כמו שאמרנו לכם, צופים יקרים, בהמשך הערב הופעה חיה וטובה של יובל טייב ושל מאור אדרי, אבל ראיתם את הסרטון הזה. ובזמן שאנחנו מתחממים בבית ובאולפן ושמחים שמחה גדולה, תדעו לכם שיש עשרות אלפי קשישים ברחבי הארץ שנמצאים עכשיו בשיאה של הסופה הזו שפוקדת את ערי ישראל, כשהם בודדים, כשהם קפואים מקור, כשאין מי שידאג להם, לא רק לארוחה חמה, אלא גם לבית חם. קשישים רבים ברחבי הארץ, אם זה בירושלים ובאשדוד ובחיפה ובקריות, ובכל רחבי הארץ, שכשאתה מגיע אליהם לבית, ולתת זה לקבל כעמותה שדואגת לקשישים הללו, ומנסה, כי הרשימות רק הולכות וגדלות כל הזמן, אתה פשוט רואה תריסים שבורים, חלונות שהארוחות שורקות, אל תוך הבית, והקשישים הללו, בני 80, בני 90, בני 70, פשוט יושבים לבדם. והקור הזה הוא לא רק קור, הוא גם בדידות גדולה. הוא גם סבל נוראי. ואת המציאות הזו, מתוך השמחה שתהיה כאן הערב, באולפן שלנו בהידברות, עם ההופעה של יובל טייב ומאור אדרי, אנחנו רוצים לשנות את המציאות של אותם קשישים. איך אנחנו עושים את זה? זה מאוד מאוד פשוט. תחשבו עכשיו, שהטלפון שלכם, למספר שתכף נביא אותו בפעם הראשונה בשידור חי, הוא התקווה של כל קשיש וקשיש מתוך הרשימות של לתת זה לקבל. כשאתם מרימים טלפון ל-1-800-800-222, 1-800-800-222, בזכותכם, בזכותך או בזכותך, אתם שיושבים עכשיו בבית, יש קשיש או קשישה שמקבלים חבילה שלמה. מה יש בחבילה הזאת? בחבילה הזאת יש קריות, ויש סמיכות, ויש צעיפים, ויש כפפות, ויש תנור הסקה, ויש מפזר חום, ויש את כל הדברים שאדם צריך בשביל החורף, והקשישים הללו התחילו את עונת החורף, אין להם את הדברים הללו. הם פשוט עכשיו, בערב הזה, כשכולנו בבית ושמחים עם המשפחה ומסתכלים מהחלון, התחיל לרדת השלג, השלג נערם, השלג לא נערם, הקשישים האלה יושבים ובוכים, הם צועקים מתוך כאב. אנשים מבוגרים בני 80 ובני 85 ו-90 וגילאים קצת יותר צעירים, בני 70, 75, הם פשוט בוכים מתוך כאב. הקור הזה פשוט חודר לעצמותיהם ואין להם. אין להם משפחה שהם יכולים להתקשר ולומר לנכד או לנכדה, תביאו לנו תנור שיחמם אותנו. לכן בערב הזה אנחנו מתגייסים למענה, מאזינות, צופים וצופות. תדעו לכם שטלפון אחד שלכם זה משהו בשביל הקשיש והקשישה, אבל מעבר לזה, אנחנו גם נותנים משהו בשבילכם. תדעו לכם, צופים יקרים,
שכל מי שירים עכשיו טלפון ויגיד אני רוצה לאמץ קשיש, וזה לא משנה מכל עיר ברחבי הארץ, יהיו תלמידי חכמים, מניין של תלמידי חכמים, יראי שמיים, צדיקים גמורים, שיתפללו עליכם במשך 40 יום בכותל המערבי, החל מחצות הלילה. יגיעו מניין של צדיקים, תלמידי חכמים, לכותל המערבי, למרות השלג, למרות הקור, בלילה הזה, בלילה הבא, בשבוע הבא, בעוד שבועיים, במשך 40 יום, והתפללו על השמות שלכם ושבני המשפחה שלכם, שאתם תעבירו עכשיו בשיחת הטלפון הזו שתרצו לאמץ קשיש. אז בואו נחייג עכשיו כולנו ביחד. בואו נהפוך את העצבות ואת הקושי ואת הבדידות של הקשישים הללו לרגעים של שמחה, לרגעים של חום, לרגעים של אהבה. אנחנו חייבים לדאוג לאנשים הללו, כי אם לא אנחנו נדאג להם, מי ידאג להם? הם יישארו בודדים, וחלילה וחס, הבדידות יכולה להרוג. הבדידות יכולה גם להוביל למוות. במיוחד כשזה מתוך קור ומתוך עצבות, ומתוך זה שאין אף אחד שמתקשר ומדבר איתם. אז בואו נחייג כולנו ביחד. 1-800-800-222, 1-800-800-222. עכשיו אני רוצה לפנות לרבנים החשובים שנמצאים איתנו כאן באולפן הערב, הרב עמנואל מזרחי, שלום, ערב טוב. ערב טוב גם לך. שלום הרב חיים פוקס, ערב טוב. הרב מזרחי, אולי ברשותך אנחנו נפתח בחשיבות של לעזור דווקא לאנשים מבוגרים, דווקא אנשים שהגיעו לפרק מסוים בחיים שלהם, בלי משפחה, בלי נכדים, בלי ילדים, והם נמצאים בודדים, ועכשיו יותר מכל הם צריכים את העזרה של עם ישראל. יש איזושהי חשיבות יתר בחסד מולם יותר מאשר כל אדם אחר? חז"ל במסכת ברכות דורשים ארבעה דברים צריכים חיזוק. תורה, תפילה, דרך ארץ ומעשים טובים. אומר רש"י, שש תיבות, שש מילים, שיתחזק אדם בהם תמיד בכל כוחו. ידוע שאצל רש"י אין מילים מיותרות. הערב הזה, המשדר הזה למעשה, הוא משדר של שמחה ומעשים טובים שעושים למען הכלל. דוד המלך אומר, אל תשליחני לעת זקנה. מבקש דוד המלך מבורא עולם, ריבונו של עולם, כשאני אזדקן, שלא יהיה לי כוח, שאני אהיה לבד, שאני אהיה בודד, אל תעזוב אותי, ריבונו של עולם. אחד הדברים שאדם עושה, מעניק לאחרים, מכוח זה זוכה גם מידה כנגד מידה לעצמו, זה הכוח של הגמילות חסדים שהוא עושה עם הסובבים אותו. חז"ל מספרים במסכת תענית על רב. רב היה תלמידו של רבי יהודה הנשיא. יום אחד פרצה בעיר של רב מכת דבר. בשכונה של רב לא נגעה המכה. אז כולם היו בטוחים שהזכות של רב היא שהגנה, שהשכונה שלו ניצלה. באו לאותם גדולים בחלום, אמרו להם, תדעו לכם, הזכות של רב מספיקה להציל את כל השכונה שלכם ממכת דבר. אבל הפעם זה לא בגלל רב, אלא יש אצלכם אדם אחד שעושה דבר שנקרא גמילות חסדים, הוא משאיל עת ומעדר לקבורת מתים, באותם ימים לא היה חברה קדישה, הוא משאיל עת ומעדר, מי שרוצה יבוא, יקבור חינם. הזכות שהוא עשה לקבורת מתים, גמילות חסדים, מידה כנגדה, כל השכונה שלכם ניצלה ממגפת עבר. שם חז"ל ממשיכים, בדרוקרט, עירו של רב אונה, רב אונה היה גדול הדור, פרצה שריפה בכל העיר, בשכונה של רב אונה לא נגעה, עד השכונה שלו הגיעה. כולם היו בטוחים, רב אונה, צדיק יסוד עולם, הזכות שלו הגנה. באו לאותם גדולים בחלום, אמרו להם, תדעו לכם, הזכות של רב אונה מספיקה, אבל הפעם זה לא בזכותו. יש אצלכם אישה אחת, שהיא מסיקה את הטבון שלה בבית, את התנור שלה, לא לכולם היה. היא אומרת לכל השכנות שלה, מי שרוצה לאפות, לבשל אצלי חינם, באותם ימים היו עושים את הלחם בבית, חינם. מיום ראשון עד יום שישי, עד כניסת שבת, חינם התנור מוסק למענכם, על חשבונה. אמרו לאותם גדולים, הזכות של אותה אישה הצילה מידה כנגד מידה משריפה. עכשיו, אילולי חז"ל היו מספרים לנו שהגמילות חסדים הזו, איש שהצילה והגנה, היינו יודעים את הדבר הזה? מעולם לא היינו יודעים את הדבר הזה. זאת אומרת, אדם שעושה גמילות חסדים, לא רק שהוא עושה חסד עם השני, הוא גם מגן על עצמו ועל בני הבית שלו, על בני ביתו, שהוא עוזר בפרט לאנשים זקנים שזקוקים לחסד הזה. במיוחד כשאומרים תמיד, הרב פוקס, אדם שנותן, נותנים לו משמיים כפל כפליים. זאת אומרת, אדם שפותח את הכיס, גם אם קשה לו, גם אם הוא נמצא עכשיו בקצת מינוס בבנק, בקצת עומס של הלוואות בעקבות תקופת הקורונה, ברגע שאתה נתת איפה שצריך, נותנים לך מה שנקרא כפול ומכופל. בדיוק, זה הרי מה שאנחנו מכירים בסגולה הידועה שהקדוש ברוך הוא אומר במפורש, אני, תבחן אותי,
אם תיתן לי, אני אתן לך עשר תעשר, נכון? כתוב, וחנו לי נבזות, אמר השם זוכות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים וארוכותי לכם ברכת בלידי. קודם כל, תחשוב על הנתינה. קודם כל, תיתן לבית האוצר. מי זה בית האוצר? תן לקדוש ברוך הוא, תכניס למלך קודם. ומי זה המלך? הקדוש ברוך הוא. מי הנתינים שלו, מי העבדים שלו, מי הילדים שלו? זה אנחנו. תיתן קודם כל לבית האוצר. תיתן לבית האוצר, תקבל כפל כפליים. צריך גם להבין עד כמה הנתינה הזאת היא חשובה. כמה לכבד את הגדול יותר, את המבוגר יותר, את האבא ואת האמא, זה דבר חשוב. תשים לב שסופי תיבות לפני כבד את, זה דת. הדת שלנו זה כבד את. קבל את הקדוש ברוך הוא, קבל את ההורים, קבל את השני, ואהבת לרעך כמוך. תשים לב, הכל הולך קודם כל, תיתן לאחרים מאשר, לפחות כבוד. בוא נתחיל אפילו עם הכבוד הראשוני. תיתן קודם כל לאחרים מאשר לך, מאשר כבוד לעצמך. ודרך אגב, זה כל כך מתאים שאנחנו עושים את כל המהלך הזה היום, כי אנחנו ממש לפני פרשת משפטים, ואלה המשפטים, סיימנו את פרשת יתרו, אנחנו ממשיכים פרשת משפטים, ואז מספרים לנו, בסוף פרשת משפטים, יש לנו מהלך מאוד מאוד מוזר. יש לנו את קבלת התורה, אנחנו מעמד הר סיני, נסתיים מעמד הר סיני, ואז 3-4 פסוקים אחרונים מדברים על 3 מצוות שהקדוש ברוך הוא אומר לנו לעשות, לא להניף ברזל על המזבח, לעלות במעלות, לא במדרגות, לא לעלות במעלות, לעלות כאילו בכבש. שואלים, מה הרעיון? למה ואלה המשפטים? כי בעצם וו מחברת אותנו לפרשה הקודמת. והפרשה הקודמת הסתיימה במין מהלך מוזר, הסתיים מתן תורה בהר, ואז פתאום נותנים, מצווים אותנו עוד מצוות, והפרשה רק מתחילה בבית, צריך להיות איזה חיבור מסוים. להגיד שהשלושת האלה הוחרגו בכוונה, הם הוחרגו מסיבה מאוד פשוטה. פה אנחנו מדברים לא להניף ברזל על אבן, על המזבח, דווקא ללכת בכבש ולא במעלות, למה? לכבד את הדומם. לכבד את הדומם, כי יש גם דומם שהוא קדוש. ואם לכבד את הדומם שהוא קדוש, לא כל שכן שצריך לכבד את החי. ולכן אמרו שאלה השלושה נאמרו גם כן בזמן שהיה קולות וברקים, ולא באמת אחרי מעמד הר סיני. לא קולות וברקים שם, אבל בכוונה הוחרגו, כדאי לך צריך לכבד את השני יותר מאשר עצמך. ופה יש לך מצב שבו אתה כרגע, כמו שאמרת מקודם, כל אחד יושב בקורסה הנעימה שלו, עם שמיכה חמימה, על קרית רכה, תנור מקדימה, המזגן דולק, ויש כאלה שאין להם. אז קודם כל, בוא נכבד את השני, אל תחשוב על עצמך, תחשוב את השני. אנחנו את המשדר הזה התחלנו עם רשימה של כמה מאות קשישים, שהערב הזה אנחנו מקדישים אותו להם כדי לעזור, כדי שנוכל לאמץ אותם. אתם למעשה בבית, צופים וצופות יקרים, כל אחד ואחת מכם קשיש אחד, אבל מעבר לזה, יש לנו גם משהו מיוחד עבורכם. וזה משהו שהוא תחת מספר מוגבל של כמה עשרות בודדות. ואני אומר לכם, צופים יקרים, שמי שיקדים ויקח על עצמו את הזכות הגדולה הזאת של לאמץ עכשיו קשיש, בשיחת טלפון שהמספר מופיע על המסך 1-800-800-222, מעבר לעובדה הזאת שאתם יכולים בשיחה הזו להיות מסופקים שעשיתם מצווה גדולה, לקחתם קשיש בגיל מבוגר, שקר לו, שעצוב לו, שהוא בודד, וגרמתם לכך שביממה הקרובה, בתוך ה-24 שעות הקרובות, יגיע אליו נציג של עמותת לתת זה לקבל עם תנור, עם מפזר חום, עם סמיכות, עם קריות, עם צעיפים, עם בגדים חמים, כל מה שנדרש. אתם גם מעבירים את השמות שלכם ושל בני המשפחה שלכם לתפילה של מניין צדיקים בכותל המערבי במשך 40 יום, שזה נרחיב בהמשך, אבל זה משהו שידוע, ישועות רבות, לכל מי שיקפיד והתמיד בכך, גם אם באמצעות שליחים. אבל מעבר לזה, וזה מה שיקרה תחת מספר מוגבל, ומי שמהר עכשיו להתקשר יקבל את זה, זה תמונה מיוחדת, מתנת התדברות. אתם רואים את זה עכשיו משודר על המסך שלכם, של ירושלים. זה תמונה ממוסגרת, יפה מאוד, שאתם יכולים לתלות כל אחד ואחת בביתו. אתם תקבלו את זה, יחד עם קמה מיוחד של הבן איש חי, והמספר מוגבל. ואני אומר בכוונה המספר מוגבל, כי את השמות שלכם ושבני המשפחה לתפילה בכותל במשך 40 יום אתם יכולים להעביר, גם אם תתקשרו נניח בעוד רבע שעה, בעוד 20 דקות. אבל מי שמהר עכשיו לקחת על עצמו את הזכות הזו, יקבל את הדבר המדהים הזה. אתם רואים את זה עכשיו על המסך, איזה יופי, ככה מאותר בזהב, עם קמה מאוד מאוד מיוחד, שאדם יכול להכניס את זה לביתו, לשים את זה על הקיר, וזה דבר ממש ממש מיוחד. קחו לכם את זה, תאמצו קשיש ותזכו בדבר הגדול הזה.
אני רוצה עכשיו ברשותכם להתחבר, לפני שנמשיך בהופעה, באולפן, שנתחבר ליהודה, שהוא נציג עמותת לתת זה לקבל, שהוא עכשיו במוקד החלוקה, ממש תוך כדי עכשיו השידור שלנו, בשידור חי, הם מסתובבים באזורים הקרים ברחבי הארץ, מגיעים לקשישים לבית, ומחלקים את החבילות שאתם תורמים. החבילות שאתם מתקשרים לתרום מחולקות עכשיו, ממש עכשיו. אז הנה, בוא נתחבר ליהודה. יהודה איתנו, נכון? שלום לך, יקי, ושלום לכם הצופים בבית. אנחנו כאן בסבב, איך נקרא לזה? אנחנו יצאנו לראות, לחוות מקרוב את החוויה ביום הקר הזה, ביום הקשה הזה, אצל בני הגיל השלישי. מה שם קורה? איך הם מעבירים את היום, את הלילה? הסיפורים שמגיעים אלינו, המקרים שאנחנו רואים, קשים מנסוע. אנחנו עכשיו כאן בדרך לעוד כתובת, לחמם לה את הגוף ואת הלב, אם זה עם צעיפים, בגדים, מפזרי חום, רדיאטורים, הכל הכל בשביל לעשות להם עוד טיפה חם בלב. אנחנו מבקשים את עזרתכם, תפתחו את הידיים ותפתחו את הלב, בשביל שאנחנו כאן נוכל להמשיך ולתת להם. התמונות והסיפורים שמספרים לנו, הבדידות הקשה, הבדידות הקשה שהיא, אני חושב, הדבר הקשה מנסוע. כאן אנחנו תחת גשם זלפות, ואנחנו נבקש ממכם, אתם יושבים בבית, כל מה שאתם צריכים זה להרים טלפון קטן, תעשו את זה בבקשה, בשביל שאנחנו נוכל להמשיך ולעזור, בשביל לתת ובשביל לקבל חזרה אליכם לאולפן. תודה יהודה, והאמת היא שזה מרגש מאוד, מחמם את הלב לראות איזו מסירות נפש תחת הקור המקפיא והגשם הרב, שלא לומר בחלק ממקומות הארץ, גם שלג שהחל לרדת לפני זמן קצר, איך החבר'ה של עמותת לתת זה לקבל עושים את עבודת הקודש בזכותכם. תדעו לכם, כל שיחת טלפון שלכם עכשיו ל-1-800-800-222, זה עוד נקישה בדלת של קשיש, שיוכל להיות פחות עצוב, הרבה יותר שמח. הבדידות הזו, הקור הזה, הוא קשה מנסור, הוא פשוט בלתי נסבל. בואו נשנה את המציאות הזו. אנחנו רוצים עכשיו לשמוח יחד איתכם, אבל כדי שהשמחה הזאת תהיה מושלמת, בואו נצמצם את הרשימה הזאת של אותם מאות קשישים לאפס. נדאג שלכולם יהיה את מה שמגיע להם בבית, את המינימום הנדרש. מפזר חום, תנור, בגדים, סמיכות. חייגו עכשיו, 1-800-800-222. יובל טייב באולפן השני, אתה מוכן לעשות לנו גם שמח? יאללה. לא יכול לעזוב אותך לרגע, אמא יקרה, אמא יקרה. כשהייתי ילד לא עזבתי, אמא יקרה, אמא יקרה. ובלילות של חורף קר אני נזכר איך את תמיד היית עוטפת אותי באהבה. עכשיו זה לי כל כך חסר, וישנים עברו וקצת אני גדלתי, אמא יקרה. כי בלעדייך זה קשה כל כך, יא אמא, אני רגיל שאת תמיד כאן בשבילי, אבל תמיד אני נזכר איך שאמרת לי, אתה כל עולמי, יאים לי עולמי.
מחכה שהשבת תגיע ותברכי אותי ותחזקי אותי. את הדרך, החיים, יממה יקרה שלי, יקרה שלי. אל תכעסי, כי כמו כולם אני גוזל שלך, אבל צריך ללכת לצעוד אל העולם. כשאת באה מולי אני מוריד את הראש, כבוד אני אתן לך עד אירומותי. כי בלעדייך זה קשה כל כך, יא אימא, כל דבר שבעולם רק לך אני. שכל כך יא אימא, אני רגיל שאת תמיד כאן בשבילי, אבל תמיד אני נזכר איך שאמרת לי אתה כל עולמי, יא בני עולמי. ממש קפו, אבל אנחנו מוכנים לחורף. נכנסים מתחת לפוך ומדליקים את התנור ומתעלמים מהרוח הקפואה והמשתוללת. אבל יש בישראל אלפי קשישים חסרי קול, חלקם ניצולי שואה. הם יושבים בבית וקופאים מקור, חייהם בסכנה. איך נוכל לשבת בבית מול התנור ולהתנער מהאחריות? בן אדם יכול למות בחורף הזה. מה נשאר לי לחיות? כמעט כלום. לפחות שלא יהיה לי כל כך קל. קר לי בחורף מאוד. לי זה מכאיב בכל הגוף. לו היה לי רק תנור חיבור, קטן אפילו. עמותת לתת זה לקבל מתגייסת למענם. חייבים לעזור להם לחיות. הם חלק מכל אחד מאיתנו. הטלפון שלכם זו התקווה שלהם. חייגו עכשיו למוקד הארצי. האמת היא שזה כואב הלב לראות את האנשים הללו, וכמוהם יש גם אלפים רבים ברחבי הארץ שהערב אנחנו מתגייסים למענם. אז אם אתם רואים את המשדר הזה ואתם רוצים שעוד קשיש יהיה שמח בשבילכם, חייגו על המספר שמופיע עכשיו על המסך, כדי שאנשים הללו לא יצטרכו לומר אמירות כאלה. הם שרדו ועברו וסבלו מספיק בחיים. בוא נמנע מהם את הסבל הבא. הרב מזרחי, האמת שאנחנו מדברים הרבה על חסד במשדר הזה, ומבקשים מהצופים לעשות חסד. וכשמדברים על חסד, אז אפשר גם מה שיקרא להביט לאחור להיסטוריה של עם ישראל ולראות יסודות של חסד לאורך כל שנות קיומו של העם האדיר והנפלא הזה. כן, שמעון הצדיק כבר התבטאו כלפיו, אמר שמעון הצדיק, זה אמר גל בפומה, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. תורה, לימוד התורה הקדושה, עבודה, בעבר זה היה עבודת הקורבנות, היום זה עבודת התפילה ועבודת המצוות, וגמילות חסדים זה החסד שאדם עושה עם סובביו. הדבר הזה מושרש בעם ישראל לא מהיום. חז"ל במסכת יבמות אומרים, ג' מידות באומה זו. איזה אומה? בעם ישראל. איזה מידות? ראשי תיבות גבר. גבר גומל חסדים בישן רחמן. המידות האלה מושרשות בעם ישראל, זאת אומרת, אדם עכשיו, כאן בארץ, הולך וחליל הרע מישהו נופל, הוא ישר רץ אליו. הרחמנות תקועה לו בלב. אנשים מספרים בחוץ לארץ, אנשים יכולים לשכב ברחוב, אנשים הולכים לידם ולא פונים אליהם אפילו. איך יכול להיות דבר כזה? הרחמנות הזאת תקועה לא מהיום. משה רבנו, בתורה הקדושה כתוב בפרשת שמות, ומשה היה רועה. חז"ל אומרים, אנחנו יודעים שהיה רועה את צאן יתרו. מה התוספת הזאת? ללמדך למה בחר בו הקדוש ברוך הוא. יום אחד משה היה רועה את צאן יתרו. פתאום שה אחד ברח מהעדר. משה אחריו עלה וירד והגיע למקום שנקרא אסבה. הייתה שם בריכת מים. השה הזה ניגש לבריכה והתחיל לשתות. משה אחריו עם המטה. אם זה היה רועה אחר, היה לוקח את המטה, לקח טוב נתתי לכם. אבל משה היה רחמן.
אמר, עכשיו אני מבין למה ברחת. היית צמא. מה הוא עשה? הוא לקח אותו על זרועותיו, ויש אומרים, על צווארו, והחזיר אותו כך לעדר. אמר הקדוש ברוך הוא, אם כך הוא מרחם על בעל חיים שאין לו כלום ממנו, זה ראוי לראות את צוני. תראה איפה בדק אותו הקדוש ברוך הוא, בעניין של העזרה לבעל חיים. אותו דבר עם דוד המלך. למה בחר בו הקדוש ברוך הוא להיות מלך ישראל, משיח בן דוד? דוד המלך כתוב במזמור תהילים עין ח', זה המזמור דרך אגב הארוך ביותר, חוץ מהקוף י"ט, שם זה ההשתלשלות של עם ישראל ביציאתם ממצרים, ויקחהו ממכלאות צאן לראות עמו. אומרים חז"ל, מה זה יקחהו? בדק אותו הקדוש ברוך הוא במכלאות צאן, כשדוד היה לוקח את צאן, את הצאן של ישי אביו, ואז היה מביא אותם למראה. מה היה עושה? היה קודם מוציא את הצאן הרכות, שיש להם שיניים רכות, לאכול את העשב הרך. אחר כך מוציא את הזקנים, כדי שיסתדרו עם העשב פחות, ורק בסוף את החזקים עם הקוצים שיסתדרו. איפה בדק הקדוש ברוך הוא את דוד? בעניין של הצאן, ברחמנות שיש לו בלב. הדבר הזה מושרש בנו מכלל עם ישראל לתמיד. תראה, כשהייתי לא מזמן באיזה משהו מקום, ואישה אחת ראתה את המעשה הזה של מה שעושים לתת זה לקבל. כל כך רחמה עליהם, אמרה, אני מוכן מאוד לעזור. באותו רגע הניצוץ היהודי יצא לה מהלב, והקדוש ברוך הוא נתן לה עכשיו לעשות חסד. אתה יודע מה זה הדבר הזה? עולם חסד ייבנה, היום לעשותה, מחר לקבל שכר. זאת אומרת, כל אדם שעכשיו עושה את החסד הזה, שיקח בחשבון שזה לא רק שהוא נותן ומעניק, עושה שמחה לקדוש ברוך הוא, הוא גם שומר על עצמו בזה. מה שאתה עושה, יש אצל הקדוש ברוך הוא מקם, זה ראשי תיבות, מידה כנגד מידה. מה שאתה עושה כך, יחזירו לך, גם עליך יגנו ועליך ישמרו ויעניקו לך, ושלא נצטרך אף פעם את הדברים האלה. אבל אז הסגולה הזאת לאריכות ימים ולהצלחה גדולה. והאמת היא, הרב, כשאתה מדבר על אותו סיפור שהרב ראה אותו בצורה מוחשית, על אותה אישה שנדלק בה הניצוץ לעשות חסד, אני תמיד אומר, הרי יושבים הרי אלפים עכשיו בבית וצופים בערוץ הידברות, ואין מקרה בעולם. זאת אומרת, אדם לא הגיע לצפות במשדר הזה סתם ככה כי הוא נפל על הערוץ, או סתם ככה כי הוא פתח את המחשב והוא רואה דרך האינטרנט את השידור החי, והוא רוצה לסמוח בהופעה של יובל טייב ומאור אדרי. הקדוש ברוך הוא שלח אותו, מה שנקרא, וזה לא מקרה, אלא הביא לו את המעשה חסד, את ההזדמנות. מתנה הזאת. את ההזדמנות שהיא מתנה. ולמה אני אומר גם מתנה? כי מעבר לזה, תדעו לכם, צופים יקרים, אנחנו אמרנו את זה קודם, אתם תתקשרו עכשיו לאמץ קשיש, ותדאגו לכך שהקשיש הזה לא יהיה בודד, ולא יהיה בקור המקפיר. ראינו חלק מהקשישים הללו קודם. ואיך הם מדברים על כך שקר להם, על כך שאין מי שדואג להם. תחשבו על קשיש בן 83. הוא גר בירושלים, המזג אוויר בירושלים עכשיו סוער, מינוס 2-3 מעלות. זה, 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 זה פשוט לחשוב על אדם בגיל כזה שיושב בבית לבד, כשאין מי שדואג לו, כשקר לו, כשהוא ככה מנסה לשמור על עצמו והוא מחזיק את הגוף שלו, אני אומר לכם, יש לי דמעות בעיניים. ואנחנו יכולים להשאיר את האנשים האלה מאחור? אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, יהיה מישהו אחר שיתקשר עכשיו. לא אנחנו נתקשר. אנחנו מבקשים בסך הכל שיחת טלפון אחת שלכם, שהשיחת טלפון הזו, זו התקווה ושינוי המציאות של אותו אדם מבוגר בירושלים. במקרה הזה אמרתי ירושלים, אבל יש גם בחיפה ויש גם באשדוד ובנתיבות ובכל מקום ברחבי הארץ. אז בואו קחו עכשיו את הטלפון, תדאגו לא רק לקשיש אלא גם לעצמכם, כי תקבלו מעבר למצווה הגדולה של הצדקה ושל החסד ולעזור בכלל האחד לשני, אתם תקבלו גם את המתנה הגדולה הזו של התמונה, תמונת ירושלים, שהיא תמונה מרהיבה ביופייה עם הקמיע של הבן איש חי. תוכלו להעביר את השמות שלכם ושל בני המשפחה שלכם לתפילה של מניין צדיקים 40 יום בכותל המערבי, שזה דבר שמסוגל לישועות ויכול לחולל פלאות. באמת, כוחה של תפילה. רק קחו את הטלפון למספר שמופיע על המסך, תאמצו קשיש, ואנחנו נוכל להמשיך כאן בשמחה הגדולה. רגע אחד לפני שנדבר איתך, הרב פוקס, אני רוצה שנראה יחד עם הצופים את הקטע הבא, סיפור באמת מרגש של עדינה. השם שלי עדינה, בת 72, אלמנה. עברתי משברים בחיים.
הבן שלי נפטר לפני 8 שנים. יובל, הוא היה חבר טוב שלי. לפני שנה בעלי נפטר, ולפני 9 שנים ילדתי נפטרה. כשהיא נפטרה היה בלגן שלם, לא היה מי שיטפל בילדים. הם גרים כאן איתי, גם הבן שלי שהתאלמן גר איתי, וזה עוזר לי להעביר את החיים שלי בצורה יותר שפויה. יש ימים קשים, יש שעות קשות שלבד. אבא שלהם, הוא עבר 2 התקפי לב, אז גם היה לי, הוא לא יכול לסחוב, הוא לא יכול לעבוד בעבודה פיזית. זה מה שאני, אין לי מישהו שיעשה לי קניות. אני לא רוצה להפריע לאף אחד. אבל משתדלים, אני חולה סרטן. לא חולה לבד. זה קשה, הקניות. לא תמיד אפשר להפריע ולהגיד לך תקנה, לך תקנה. אני כמעט לא יוצאת מהבית. רק לטיפולים של בית חולים. מי הייתי? זה 6 פעמים בשבוע בחודש לבית חולים. אתה לא שומע. לא יכולה לבד. יש לי קצבה של ביטוח לאומי, זהו. זה לא מספיק. חדר של ילדה שאין לך דלת. אבל לא עכשיו גם החלון בחדר שלה. החלון. שבוע מנופץ, אפשר לפתוח ולא לסגור. לפני כמה זמן היא אמרה לי, סבתא, למה אני צריכה להיוולד ושאין לי אמא? הנכד שלי אמר, סבתא, אני כל כך אוהבת את בורא עולם. אני אוהבת את הקדוש ברוך הוא. אבל למה הוא לקח לי את אמא שלי? אני כותבת שירים ודברים. אז אני בודדה. עכשיו קשה לי להחזיק את העת. אז אני כותבת שירים לשם. אני מסוגלת. גם אני לא רואה טוב וגם אני לא מסוגלת. היום שאני קשה לי ללכת בגלל המחלה. קשה. תודה רבה. תודה רבה. וואו, תודה רבה. זה טוב. נדסים בחדר של הילדה. אני ממש מודה לכם. השם יברך אתכם. לעזור להם לחיות, הם חלק מכל אחד מאיתנו. הטלפון שלכם, זו התקווה שלהם. חייגו עכשיו למוקד הארצי. האמת היא שקשה, קשה לראות ככה אישה מבוגרת שמתמודדת עם מציאות שהיא בלתי נסבלת, אבל אתם יודעים מה אני לקחתי מהסרטון הזה? את אותו הרגע שבו הנציג של לתת זה לקבל נכנס אליה לבית, ואיך הדמעות מתחלפות בחיוך. וזאת בדיוק שיחת טלפון שלכם. זה מה שהיא עושה. כשאתם מחייגים עכשיו כדי לעזור לעדינה ולעוד אלפים כמותה, תדעו לכם שהדמעות נמחקות ועל הפנים פתאום מופיע חיוך. כי הנציג של לתת זה לקבל נכנס עם הקופסה הגדולה, של הבגדים החמים, של הקריות, של הסמיכות, של התנורים, הרדיאטורים, של המפזרי חום. ואז פתאום אתה רואה אדם שמתמודד עם מציאות חיים בלתי נסבלת. אתם רואים קשישה שפשוט בוכה יומם ולילה מהבדידות. וזה דבר, איך כל מזג האוויר והמצב רוח שלהם משתנה מקצה לקצה. אנחנו רואים עכשיו בתמונות את ה נציגים של לתת זה לקבל, איך הם משנים את כל החבילות ממקום אחד
למקום אחר במשך כל השנה, אבל במיוחד בתקופה הזאת עכשיו, שקר בחוץ, ולקשישים הללו קר בפנים. אז בואו ניקח עכשיו את הטלפון, ונדאג לאותם אנשים, בואו לא נשאיר אותם לבד, בואו לא נשאיר אותם מאחור. עם ישראל, אנחנו בשעה צרה יודעים להתגייס האחד לטובת השנייה. בואו נעשה את זה גם הערב. אנחנו תכף נעבור להופעה חיה באולפן, אבל אני חייב שלפחות בדקה הזאת אנחנו נעזור לפחות לעוד 10 קשישים, שיהיו עוד 10 צופים שיחייגו עכשיו ל-1-800-800-222. תדעו לכם, זה עוד 10 נציגים של העמותה המבורכת הזאת לתת זה לקבל, שיגיעו עכשיו לבתיהם של הקשישים ביממה הקרובה ויתנו להם, תראו, את הסמיכות האלה שאין להם. תחשבו על קשיש מבוגר שהולך לישון בלילה בלי סמיכה, בלי קרית, בלי בגד חם, בלי תנור. ואת המציאות הזו אנחנו משנים, ותקבלו גם את התמונה עם הקמאה של הבן איש חי, תקבלו גם את האפשרות שיתפללו עליכם בכותל המערבי במשך 40 יום, אבל בעיקר מצווה ענקית. 1-800-800-222, 1-800-800-222. אנחנו מתחילת המשדר הזה צמצמנו את הרשימה, אבל אנחנו חייבים להביא בשורה ענקית לאותם קשישים כדי להגיע בסוף המשדר הזה הערב ולומר, לא נותרו יותר קשישים לעזור להם ברחבי הארץ. הלוואי, הלוואי, הלוואי שבזכותכם נצליח לעשות את זה. הרב חיים פוקס, אנחנו מדברים הרבה על עזרה לקשישים. יש עניין מאוד מאוד גדול של זכות אבות, אנחנו יודעים את זה. וזה מתחבר גם פה, כשאדם עושה חסד לקשיש, שהרב אולי הסביר את ההקשר ואת הקשר בעניין הזה. פשוט מאוד. תשים לב, כשאנחנו מתפללים, תפילת 18, מה אנחנו אומרים? קודם כל אנחנו מזכירים זכות אבות. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב. מה אנחנו רוצים לעשות בעצם? כביכול, כביכול, כביכול. לדגדג לקדוש ברוך הוא ברגש. תזכור אותנו, תעשה לנו טובה, אתה זוכר. הבנים שלך, שהם האבות שלנו, אברהם, שהיה צדיק עליון, אחד מאבות, מאבות האומה, יצחק, יעקב, יוסף. אנחנו רוצים קצת לתת לקדוש ברוך הוא שירגיש. ירגיש אותנו, ירגיש את הכאב שלנו, ולתת לו. תשים לב, אברהם, לא היה לו אבא כזה צדיק, נכון? אבל הוא, עם כל כולו, מה הוא עשה? הוא לא חס וחלילה יצא נגד אבא שלו בצעקות או משהו. הוא בא, הלך, שבר את הפסלים פה, שם, וזה להראות כבדרך אגב, ניסה לדבר עם אבא שלו יפה. אבא שלו לא היה תלמיד חכם, מה לעשות? אבל תשים לב, יצחק אחריו, איך התנהג לאבא שלו, באיזה כבוד, שאלו את המלחמות עם אחיו, איך הוא התנהל, איך הוא דיבר. היה הכבוד התחיל פתאום לגדול יותר. יצחק אחר כך ליעקב, מה הוא לא עשה? איך הוא הלך? סליחה, יעקב אחרי זה לאבא שלו יצחק. שהוא נסע וחזר, פגש את אשתו בחזרה, סבל את אחיו שרדף אחריו, הביא את כל הילדים. איזה כבוד היה לו, אדיר היה לו לאבא שלו, עד הרגע האחרון. וזה גודל יותר ויותר שאנחנו מדברים על יוסף. יוסף עשה הכל בשביל אבא שלו, נגד אחיו שממש שנאו אותו, הלך בשליחות אבא שלו. ופוגש את מלאך בדרך ואומר לו איפה, המלאך אומר לעזוב, הם עזבו אותך, הם בכלל הם הוציאו אותך מרשימה של של האחים של השבטים, מספיק לנו 11, לא צריך 12. והוא בכל זאת הולך, אומר לו, אבא שלי אמר לחפש אותם, אני עדיין שחפש אותם. איפה לך? עיר שלמה, לך חפש אותם. והוא הולך עדיין בשליחות אבא שלו, הוא נופל שבוי בגלל אבא שלו, כביכול. והוא מגיע למצרים, ושם הוא מביא שני ילדים, ואחרי זה עם כל הסיפורים, בשביל אבא שלו הוא סותם את הפה, הוא שותק, הוא רוצה להחזיר את הכבוד האבוד שיש לו דרך אבא שלו. ובסוף שהוא פוגש את אבא שלו, איזה התרגשות עצומה. ככל שהדור הולך ומתקדם אלינו כביכול, אנחנו רואים שהכבוד כלפי ההורים, כלפי האבא, הוא הרבה יותר גבוה, המחויבות היא הרבה יותר גדולה. אנחנו יודעים טוב מאוד, למה אנחנו מזכירים את זה? כי הם יודעים שבזכות אבא שלנו, ואבא שלנו, ואימא שלנו, והסבא והסבתא שלנו, הם בשמיים יכולים לבוא ולנענע את כל הרגש של הקדוש ברוך הוא לקראתנו. כשאנחנו רוצים לבקש מהקדוש ברוך הוא משהו, מה אנחנו יכולים להגיד לו? הרי אבא שלנו בחיים, אמא שלנו בחיים, הסבתא בחיים, הסבתא השנייה בחיים. איזה רגשות אנחנו יכולים לעשות? אז מכבדים את זה, מכבדים את זה. באים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו, תקשיב, זה לא שאנחנו לא מכבדים את ההורים, מכבדים אותם, אבל להראות לך אפילו יותר מזה. אפילו המבוגרים שהם האבות, שהיום אפילו אין להם ילדים, כמו זאת ששמענו אותה על הבת שלה ועל הכל, שאפילו אין ילדים, אנחנו מכבדים אותם. אנחנו ככל שהדור הולך ומתבגר, אנחנו קרובים להם יותר. יש סיפור מאוד ידוע של החפץ חיים, שפעם אחת בא אליו איזה איש אחד עם הנכדה שלו. והוא מספר על הילדה שלו, עד כמה שהיא באמריקה, היא למדה ריקוד, ועד כמה שהיא יכולה, והיא קיבלה אפילו על זה איזושהי תעודה. נו, אבל הילדה הזאת היא קופצת, הולכת, מסתובבת, לא מקשיבה לסבא. בעוד שהנכדים של החפץ חיים באים, אבא, אתה רוצה תה, אתה רוצה קפה, לעזור לך, לתת לך.
אז הוא אומר לו, תראה, אני לא יודע, אתה חינכת את הילדים שלך אחרת, החפץ חיים, אני לא יודע, יצאו לי כאלה ילדים ונכדים. אמר לו, זה לא יצאו לך נכדים כאלה. אתה חינכת שהילדים שלך, שהאדם מגיע מהקוף, ולאט לאט לאט, ככל שהם מתפתחים יותר, אז הם חכמים יותר וטובים יותר, אין להם מה להעריך את הדור הקודם. אנחנו בדיוק הפוך. הקדוש ברוך הוא אומר אותנו שהאדם הקדמון, הקדוש ביותר היה האדם הראשון. ואנחנו לאט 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 מדרדרים, לכן אנחנו מכבדים את אלה שמעלינו. והכיבוד הורים הזה, אנשים מחפשים, אתה רוצה פרנסה, אתה רוצה הצלחה, הכל טוב ויפה, עשית חסד, מידה כנגד מידה, יפה. עזוב את זה. בוא תראה לבן שלך שיש נתינה, אתה תראה את כמה הוא יכבד אותך, את כמה צריך לכבד את המבוגרים. אני זוכר פעם הייתי בחוץ לארץ עם רבי יעקב גלינסקי, שם הוא היה תורם הרבה מאוד לישיבות. היינו מגיעים לאיזשהו בן אדם, לאיזה גביר, יושבים, מכבדים את הרב, כמובן, והכל. הגביר קורא לילד שלו הקטן, קח את הצ'ק, תביא לרב. אני רואה את זה אצל עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. מה הרעיון? אני שואל אותו, מה זה? אומר, אני רוצה לחנך את הילד שלי שאצלנו מכבדים תורה, מכבדים רבנים, מכבדים את המבוגרים. זה החינוך שלי. זה שאתה עכשיו נותן, אתה לא רק נותן לאחרים, אתה נותן לעצמך, אתה מחנך את הילד שלך, את הנכד שלך גם כן, שבסוף יום יבוא וגם יכבד אותך וייתן לך. זה מה שנקרא להקרין אור לא רק בבית של אותו קשיש, להפוך לו את הדמעות לשמחה, לחיוך, אלא גם להקרין אור בתוך הבית שלך עצמך. אתם ממשיכים לחייג ל-1-800-800-222, מעדכנים אותי באוזנייה שיש מקרה אחד שאנחנו חייבים, צופים וצופות, את אחד או אחת מכם שמחייגים עכשיו כדי להתגייס למענו. מדובר ברבקה שהיא קשישה בת 87 מבת ים. האישה הזאת, לפי מה שאני מבין מהנציגים של עמותת לתת זה לקבל, היא אישה שיושבת עכשיו בביתה ומסתכלת על השידור הזה. מחכה לשיחת הטלפון של אחד מנציגי העמותה, שיבשרו לה שמחר הם מגיעים עם החבילות ועם התנורים ועם הבגדים כדי לתת לה. היא יושבת בדמעות כשהיא רואה את מה שאנחנו מדברים כאן ואת ההתגייסות של עם ישראל. אבל המקרה שלה נותר חסר מענה. אם יש עכשיו מישהו מכם בבית שיושב ורואה אותנו, אישה בת 87, שגרה בבת ים במרכז הארץ, יושבת בבדידות, יושבת בקור, עמותת לתת זה לקבל קיבלה את המקרה שלה לפני מספר ימים, ורוצה לעזור לה ולתת לה את החבילת סיוע הגדולה שהעמותה הזאת מחלקת בזכותכם. בזכותך או בזכותך, כל אחד ואחת שירימו עכשיו טלפון ויגידו שרוצים לעזור לקשישה הזאת. אז קחו את הטלפון, 1-800-800-222, ותדעו שבזכות הטלפון הזה, זאת התקווה הגדולה של אותה קשישה. זאת התקווה הגדולה של אותה אישה בת 87, שיושבת עכשיו וצופה בנו בשידור חי ומחכה לשיחת הטלפון, שתבשר לה שהמציאות הזו שהיא בה היא חיה, מציאות בלתי נסבלת, משתנה עכשיו מקצה אחד לקצה אחר. בואו נשנה את זה. חייגו עכשיו איתי ביחד, לפחות לה נעזור. אנחנו נמשיך גם לעזור לקשישים אחרים, אבל את המקרה הזה בואו נתגייס למענו שנדע שסגרנו אותה. אישה בת 87. אנחנו לא יכולים להסיר אחריות ולהגיד, לא, לא נתקשר, אולי מישהו אחר יתקשר. אם לא את תתקשר, אם לא אתה תתקשר, אף אחד לא יתקשר. קחו את זה על עצמכם ותזכו לעולם הגדול הזה של המצוות, של הזכות האדירה, של החסד הגדול. 1-800-800-222. ואני רוצה עכשיו, בזמן שאתם מתקשרים, כדי שתוכלו באמת גם להתקשר וגם להקדיש את זמנכם להעביר את השמות של בני המשפחה שלכם לתפילה בכותל, לעבור לאולפן עם המוזיקה הגדולה. מאור אדרי, בבקשה, אנחנו איתך עכשיו.